שלום עמית. שלום יונתן, צהריים טובים. אז אנחנו נמצאים במתחם הנסן, או כמו שאנחנו הכרנו אותו בתור ילדים, בית החולים למצורעים. בית המצורעים, כן. פחד אלוהים. אחד המקומות המפחידים, אחת המחלות המפחידות, אבל במשך שנים המקום הזה בעצם עבר שינוי מטורף. אולי אחד הפרויקטים הכי יפים שנעשו בעיר בשנים האחרונות, וממקום שאנחנו פחדנו ממנו... אני עדיין מפחד. אל תפחד חבידי, אני שומר עליך. הפך להיות בית לאומנים ויוצרים, ואחד המקומות באמת היפים והמטופחים בעיר. ועכשיו, אומנים, יוצרים ובית קפה. ואנשים רעבים. הידי יופעים, שבבית הקפה שלו בבית הקרם כבר יצא לנו לאכול, ומאוד מאוד אהבנו. עכשיו הוא פתח מקום חדש כאן בבית המצורעים, או כמו שצריך לקרוא לו עכשיו, בית הנסן. ואנחנו הולכים לאכול, לשטוף ידיים קודם. בתיאבון.